שלום קובי עזרא. שלום. ספר לנו על הצירים השונים של בלוטת ההיפופיזה. לבלוטת ההיפופיזה ישנם חמישה צירים הורמונליים. ציר אדרנל, ההיפותלמוס מפריש את ה-CRH, קורטיקוטרופין ריליסינג הורמון, בתגובה מופרש מבלוטת ההיפופיזה, ACTH, אנדוקורטיקוטרופין הורמון. זהו הורמון של בלוטת, שמשפיע על בלוטת יותרת הכליה, לאדרנלין בעצם, שם מעודד את יצירת הורמוני הכליה עם כל משמעותיה, כגון קורטיזול שהוא הורמון סטרס, ובעצם השפעתו על היכולת הגופנית עולה ככה. נציין שבפעילות יתר נקבל את תסמונת קושינג, ובחוסר פעילות נקבל את תסמונת אדיסון, שזה חסר ועודף בהורמון קורטיזול.